שלום לכולם, אני נמצא פה עם אושרי מחברת הבנייה דשא. אושרי, מה שלומך? מצוין, מה שלומך? על הכיפאק, יותר טוב מזה אין. אז ספר לי קצת על חברת הבנייה דשא. אוקיי, החברה שלנו בעצם מספקת מגוון רחב מאוד של שירותים, החל מאדריכלות לכל סוג של מבנה, פיקוח וניהול פרויקטים, בנייה, אם זה בנייה רטובה, אם זה בנייה מתקדמת, בנייה משולבת. בעצם מגוון רחב מאוד של שירותים שפועלים הכל מהמשרד. זה אומר שלקוח מגיע אלינו, אנחנו בודקים לו את ההיתכנות, האם זה כלכלי, מה המחיר עתידי, אומדן, הערכה. אנחנו יכולים לעשות עבורו את כל התוכניות, יועצים, הגשות לוועדות, עד שלב המפתח. בעצם הכל עליכם, זה מה שאתה אומר במילה אחת. הכל עלינו. מאלף עד תף, הכל עלינו. מהתחלת הדבר הזה, תופרים את התיק ביחד עד קבלת המפתח, הכל עליכם. בדיוק כמו שלקוח שמעוניין לרכוש בדירת קבלן, הוא ניגש לקבלן והקבלן אומר לו, הנה זה הבית, אתה יכול לשדרג בכל צורה, אתה תקבל אותו כשיגיע הזמן שלו, בדיוק כמו שאנחנו אומרים ללקוח. אוקיי, בעצם יש לנו כמה וכמה שירותים בתוך המשרד. לדוגמה, לקוח יכול להגיע אלינו בכל אחד מנקודות הזמן. הוא יכול להגיע אלינו עוד בשלב, בטרם רכישת המגרש שלו, אוקיי? כדי לדעת מה העלות הכוללת של המגרש ביחד עם הבנייה, הוא מגיע אלינו. אנחנו בעצם פותחים לו את העיניים לגבי גם עלויות של הבנייה עצמה, גם עלויות נלוות מסביב על מה הוא צריך לחשוב, אם זה כל מיני היטלים ואגרות שהוא צריך לשלם לחברת חשמל, לעירייה, זה שלב אחד. שלב השני זה בעצם לקוחות שתכננו כבר את הבית, רכשו מגרש, והם רוצים לדעת היתכנות, כמה יעלה להם אדריכלית, מהנדס, הבנייה עצמה, מה הם צריכים לעשות. בסופו של דבר, בסוף הפגישה, הלקוח יוצא עם פולדר מסודר, עם רשימת כלים שהוא קיבל מאיתנו, כמובן ללא תמורה, שיעזרו לו בדיוק לדעת מה הוא צריך, כמה זה יעלה לו, ומה ההחלטה הכי טובה בשבילו. אוקיי, שלום, מה שלומכם? אנחנו נמצאים כפי שאתם רואים ממש בתוך האתר בנייה, בתוך הבית שנבנה בימים אלו. זה צחי, איש הפרויקטים שלנו, מנהל פרויקטים בחברה, נכון? בחברת דשא. צחי, שאלה לי אליך, אנחנו פה נמצאים בשטח. למה בכלל אנחנו צריכים פיקוח כאן בשטח? פיקוח בשטח זה אומר שאני עושה קורולציה בין כל הקבלנים, שהקבלנים יעבו לפי תקן, לפי האג'נדה שלי, איך העבודה צריכה להתבצע, וככה אני מסחרן בין כל הקבלנים, מתי קבלן אינסטלציה נכנס, מתי קבלן שלד יוצא, ואין פגיעה והכל עובד כמו שצריך. פגשנו את אושרי, אושרי עזר לנו לכל אורך הדרך, נפגש איתנו עם אדריכלים, הלך איתנו לעירייה, עזר לנו בכל התחומים שיש בעצם, שהבנו שמדובר במשפחה. שבאמת זה מה שעוזר לנו לבנות את הבית הזה בצורה הטובה ביותר, והכי חשוב לאמוד את העלות הסופית של כל הבנייה של הבית. אני לא מבין בבנייה. בעצם זה אחת הסיבות שלא הלכתי לבנות לבד. כי הרבה אנשים הולכים לבנות לבד, מתחילים ב-X, מסיימים ב-Y. עכשיו, מן הסתם, העלות מאוד גבוהה. אם אתה לא תדע כמה אתה משלם, אתה לא תסיים את זה. וזה בעצם הסיבה שבחרתי אותם.